עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. בפרק הזה של איך להיות מושלמים. יש אנשים עם פחד מסחלבים, נכון? פרחים יפים, סופם לקמול. עושים מזה משקה שמגביר את כוח הגברה. אני ענב גלילי, והפעם, איך לטפח יחסים עם סחלב. טוב, המצב הוא כזה, קיבלתי סחלב מתנה, ועכשיו השאלה היא מה אני עושה איתו. כי בפעם האחרונה שניסיתי לגדל אחד כזה, זה היה מורכב, ורק אחד מאיתנו שרד. אני גרתי באותה תקופה לבד, בדירת רווקות בתל אביב, ומישהו שהייתי איתו בקשר, שלח לי ליום הולדת, הציץ עם סחלב. זה היה בין מתנה רומנטית להטרלה, אני חושבת. אני זוכרת שלקחתי את הציץ מהשליח, שמתי אותו באמצע הסלון של הדירה, הוא היה סחלב גבוה כזה יפה. נראה כאילו משדר... מה יצור ענוג והצילי כמוני עושה בסביבה עלובה כזאת, שזה די קרוב למה שאני הרגשתי באותה תקופה, בקשר לחיים שלי, אז הזדהיתי. עכשיו, העציץ כבר הפתיע אותי, אבל מה שעוד יותר הפתיע אותי, שהגיע איתו חוברת הפעלה לעציץ, שזה לא, ידעתי שזה דבר שיש אותו. זאת חוברת הפעלה, כשמבחינת רשימת התנאים והדרישות של העציץ, הייתי אומרת יותר מכתב כופר, שזה מוזר מאוד, כי זה עציץ, כן, זה לא שהוא מתכוון להשתתף בשכר דירה, זה היה קצת מוזר שהוא יציב דרישות, אבל זה הגיע עם חוברת, כמו כשקונים מכונת כביסה כזה, שבת שאפילו היה בסוף פרק של תקלות נפוצות, שבמקרה הזה זה לא מסובך, התקלה הנפוצה היא שקיבלתם סחלב, זו התקלה. אהה, לא אם תשאלו את נמרוד עורף מאי גרדן, הוא מלווה גננים ביתיים מתוסכלים וחסרי כישרון, ומומחה לגינון אורבני. צמח הזה, הרבה אנשים מתייחסים אליו בתור צמח מאוד מאוד מאוד, אבל מאוד מפונק. אבל סך הכל, אנחנו לא יודעים באמת מה הוא צריך. הוא לא מפונק, אנחנו פשוט לא מבינים מה הוא צריך. לא ברור, הוא מדבר על הציץ או על ילד סנטר. כשעושים גוגל סחלב, כדי להבין מה הוא צריך, מגלים, ולא היה לי מושג, שאנשים בארץ בטירוף על סחלבים. יש בעולם, אני למדתי את זה עכשיו, 300 אלף מינים שונים של סחלבים, זה גם הולך ומתרבה כל הזמן, בארץ, בישראל, מוכרים משהו כמו 3,000 זנים שונים. מאז הקורונה, יש סגסוג בתחום, אנשים מתחרפנים בסגר, קונים סחלבים, יש מגדלי סחלבים, מומחי סחלבים, יש אספני סחלבים. יש קבוצות פייסבוק בשם משוגעים על סחלבים, עם אלפי חברים שבשלב מסוים, חלק פורשים, כי זה נהיה להם המוני ורועש מדי, הם מקימים את קבוצת מוטרפי סחלבים, שזה רק לאנשים שבאמת רציניים לגבי הסחלבים שלהם, לא לעלובים האלה מהקבוצה הקודמת. עכשיו, כדי לקבל הצצה לתוך העולם המסתורי והמופלא הזה, שלחנו תחקירנית אמיצה מטעמנו, היא התחזתה לחובבת סחלבים אנדרקאבר, הצליחה להסתנן כחברה לאחת הקבוצות האלה, קבוצה פרטית. הנה כמה שאלות שהופיעו שם רק השבוע. תגידו, איך מומלץ להוריד אבק מהסחלב? מה דעתכם על הוצאת סחלבים שיהנו מהגשם? מה עושים עם חימום בסלון שבו שוהים גם חברינו הסחלבים? לכל אוהבי הסחלבים, יום חמים, מהנה ומבורך. טוב. האחרון הכי מוזר. אם גם אתם שוקלים להצטרף לטרנד הסחלבים המשוגע, או שנתקעתם בנסיבות כאלה או אחרות עם סחלב, כמוני, הדבר הראשון לעשות, לא להילחץ, לא לאבד השתנות, להתייעץ עם מישהו שמכיר את הנושא מקרוב, שמבין את זה, שמחובר לזה, למשל, הקומיקאי, נדב הבקסיס. יש דיבור עליך, מאחורי הגב, שאתה נפלת בסחלבים. זה הדיבור, שנפלת בסחלבים. יש בזה אמת, נדב? אני לא יודע איך הגיע הדיבור הזה, אבל אני מודה שיש לי כרגע 3 סחלבים, ואחד מהם, אנחנו אי אפשר להראות את זה, אחד מהם אפילו מתחיל, קודם כל, עלים חדשים מוציאים כולם, ואני למדתי פשוט, לא יודע, לתת להם סבלנות, זאת אומרת, לא להתייאש. איך זה קרה? אתה הלכת ופינקת את עצמך בסחלב? מה זה, משבר אמצע חיים? יש לי חנות בביאליק ברמת גן, שנפתחה כאן של צמחים. אני סתם פשוט בשביל הכיף, יש לי שעה פנויה, הולך, בוחר צמח, ומביא אותו עליי הביתה. והבית שלי היום מפוצץ בצמחים. וסחלב, יש לאנשים פחד מסחלבים, נכון? יש לאנשים פחד מהסחלבים. אני פעם קיבלתי סחלב לפני המון שנים, ואני חושבת שלא הייתי, לא היה לי את הבשלות, לא היה לי את הבגרות.
לסחוב איתו את האתגרים, את המשברים, וזה נגמר לא טוב בינינו, ואני שוקלת אם לתת לזה עוד צ'אנס. לאותו סחלב לא. לא. אותו סחלב לא. לא נראה לי שאחרי כמה שנים תאירי אותו וזה יעבוד. זה לא כולם, לא כולם. תראי, סחלב שמת, כדי להעיר אותו צריך להביא אותו לריאליטי, ואז אולי, אולי יעיר את הקריירה שלו. לחמש דקות אבל. חכי תקווה שוב. הדימוי של סחלב, הציץ שדורש המון עבודה והשקעה, זה נכון? לא השקעה, יותר תשומת לב להסתכל עליו ולהבין מה חסר לו. סתם פשוט להכניס את האצבע לאדמה ולראות שהיא לא רטובה מדי. הוא לא אוהב הרבה מים, אבל לא אוהב יובש. זאת אומרת, הוא אוהב באמצע כזה. הוא לא אוהב שמש, אבל הוא לא אוהב צל. זה מין תסדיר כזה. הבנתי. אז אם אתם מגדלים סחלב, תזכרו שהוא לא אוהב שרטוב, אבל גם לא מחבב יובש. הוא לא אוהב שמש ישירה, אבל גם לא טוב לו עם צל. נשמע קצת כאילו הבאתם הביתה משתתף מחתונה מבט ראשון. נמרוד מאי גרדן, דבר ראשון, קיבלתי מתנה סחלב, הכנסתי אותו הביתה. איפה אני ממקה, איפה להניח אותו? חשוב לשים אותו במקום מואר. עם הרבה מאוד אור, כמה שיהיה לו יותר אור, כך הוא יפרח. ואם הוא חשוף למזגן באופן ישיר עליו, מומלץ להרחיק אותו, שלא יהיה לו מזגנים, שיהיה לו סביבה נוחה ונעימה. רשמתי, הסחלב צריך מקום מואר, אבל לא תחת שמש ישירה. עכשיו, מה הסיפור שלו עם מים? אז קודם כל, יש שתי צורות להשקות אותו. או שאנחנו משקים אותו במים רגילים, אני מוציא את הסחלב מהציט שלו, מקרב אותו לברז עצמו, ונותן למים ממש לזרום מלמעלה, עד שהעודפים יוצאים מלמטה. אם יש לנו מים מהמזגנים, מעודפים מהמזגנים, זה אחלה השקיה לסחלב. טוב, בוא נעצור פה לפני שהסחלב שלי דורש שאני אעמיד לו במטבח, מתקן סודה סטרים. נדב, תן לי טיפ טוב אם אני רוצה לגדל סחלב. איזון, שמש וצל, מים ויובש. הוא לא אוהב שמש ישירה, אבל הוא אוהב אור, המניאק. אני מעביר אותם כל כמה שעות לפעמים, בקיץ. בבית? עכשיו לא. אתה מעביר אותם מקום? כן, ושם אותו לאיזה שעה, שעתיים, ואני מעביר אותו ממש בכיף. אין לי, אגב, הוא לא עצית איך שאני עושה את זה. זה כמו עובדים בהייטק, אתה מחזיק. אתה לא מפנק אותם, הם הולכים במקום אחר. יש להם תנאים, יש להם תנאים של גוגל. את האמת, אתה משקה אותם במים מזוקקים? מה פתאום, אני לא, אני מעולם, אני שמעתי על מה שאת אומרת, אני מעולם לא שמתי מים מזוקקים, אוקיי. או מים. תראי, אני עבדתי שנים במי עדן, אז נשארו לי עוד כמה קדים בתקופה ההיא. מה זאת אומרת עבדת במי עדן? אני עבדתי 4 שנים, היה לי קו חלוקה של מים מינרליים. מה, היית מעמיס כזה בלי חולצה? כמו בפרסומת, הייתם עומדים חתיכים כאלה ומעבירים אחד לשני? מה זה כמו בפרסומת? זה היה בתקופה של הפרסומת. זה היה אז. ואתה לא היית בפרסומת? אתה היית מחלק את המחלים? אני הייתי כמו מניאק מחלק את זה, ורק שואלים אותי, אתה מהפרסומת? לא, לי משלמים הרבה פחות. אבל נראית לוהט כשאתה מגלגל כזה מחל? אפרופו מגלגל, הייתי הגלגל, ומשהו כמו חצי שנה אחרי זה, הייתי פאקינג מחוטב, אני הורדתי 12 קילו בחצי שנה. בוא נאמר ככה, הקו הראשון שלי היה בת ים, באזור התעשייה, שאין בה, לא שמו על מעלית בתקופה ההיא, לא שמו על מעליות. וזה, אתה עולה. אתה עולה 3 קומות, 4 קומות, 2 קדים, 4 קדים, 5, כל היום ככה. אני פשוט אחרי חצי שנה, זהו, נינג'ה ישראל. יש מעליות, פשוט רצו את הכיף של לראות אותך סוחב את זה. אמרו לי, מה הסוד? אמרתי, מים. אמרו לי, גם אני שותה מים. לא, לא, לעבוד במים, לעבוד. זה ההבדל. אוקיי, אז באותה תקופה התנחמת בסחלב. לא, הסחלבים הגיעו הרבה יותר. בואי נסביר לאנשים. אני כבר בן 50. זה הגיל של חנה מרון. לדעתי, אז היא הייתה בת 50 פלוס, כשהיא דיברה על הביגוניות. אתה בגיל של חנה מרון? היום. היום, בגיל של אז שהיא הייתה בקרובים קרובים, בואי, זה נשאר הבנתי, הבנתי, למעשה מה שקרה אתה מסתובב עפתי לכאן המרון אתה מסתובב עם משפך כזה בבית ומדבר לציצים, אנחנו שם, נדב? לא, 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 אני, יש לי כן משפך, כן כאן מסתובב איזה חנות, המדביר, לצרכן לא יודע כל מיני החנויות האלה אבל אני עובר ואני משקיע, אבל בוא, זה רק פה שנייה, מה אתה אומר? לא, אני לא מדבר אליהם, לא פתאום, זאת תהיה הכותרת, אני לא מדבר אליהם. בוקר טוב, אתה לא זורק בקטנה. אני מדבר הרבה לעצמי, בכל חיי, מדבר הרבה לעצמי, והקורונה באה לי במתנה. בגלל המסכה, אני מזדהה כל כך, אני גם עם המסכה, אתה לא יודע איזה שיחות, 10 שנים טיפול סתם, אני מדברת עם עצמי במסכה.
זה מעולה, מושלם. הבעיה, אני ממשיכה עם זה גם... ברור, מה זה שיחות מרתקות? לפעמים אני מגיעה לאיזה מקום, עושה עוד סיבוב סביב הבלוק, כי אני באמצע שיחה מעניינת, לא רוצה להפסיק. הבעיה היא שאני ממשיכה עם זה גם בלי המסכה, והילדים העירו לי, אמרו, אמא, זה טיפה נראה לא אפוי. אוקיי, אז הנה מה שלמדתי עד עכשיו במסגרת תחקיר הסחלבים הגדול. את הסחלב צריך למקם באור, אבל לא תחת שמש ישירה. נדב אבוקסיס אפילו מגדיל ראש ומעביר את המניאקים ממקום למקום בדירה. להשקות כל שבוע שבועיים תחת הברז או עם מים מזוקקים או מהמזגן. להרחיק מרוח ישירה או ממזגנים, הם לא סובלים את זה. ואם תקפידו ותעשו את כל זה, אפשר להיות בטוחים שתוך כמה חודשים כל הפרחים ינשרו ותישארו עם מקל יבש תקוע בתוך עציץ. קנינו סחלב מהמשתלה והוא נראה מדהים. ומהמם, אבל תוך כמה שבועות כל הפריחה שלו נעלמת וכל הכסף שחשבנו שהשקענו בו אנחנו עוד פעם חושבים שאנחנו זורקים אותו לפח. וזה הזמן להגיד, חבר'ה, שאל תתייאשו, כי פרחים יפים סופם לקמול. פרחים יפים סופם לקמול. חבר, רוצאתי 200 שקל? אני רוצה עציץ בסלון, לא שיר הייקו. טוב, כבר נקלעתי לסיטואציה. מה עושים? עכשיו, משהו נוסף שהוא חשוב. נכון, אחר כך הוא מתייבש. כל הפחים שיש לנו פשוט מתייבשים, אוקיי? אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מורידים את הפרח שהוא יבש, אנחנו נותנים לכל הדבר הזה להתייבש עד הסוף, ורק אז באמצעות מספריים אנחנו מורידים. אם אנחנו חותכים את זה כשזה עדיין ירוק, המשמעות היא שאנחנו בעצם לוקחים לו אנרגיה מהברזל בעצם, אוקיי? ואנחנו לא רוצים לעשות את זה. לא, לא, חס וחלילה. כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה שזה יתייבש במלואו, ורק אז אנחנו חותכים את הענף הזה, בסדר? כן, ברור, ברור. על ידי הפעולה הזאת, שאנחנו חותכים ענפים, ואנחנו חותכים את הפרחים שהם מתייבשים, אנחנו מעודדים עוד ועוד פריחות לצאת, ועוד ענפים חדשים. ולכן, עם כל העלים שלכם, וכל הסחלב והפרחים שלו, כמלים, אל תתייאשו ואל תזרקו אותו לפח, זה חלק מהמחזוריות שלו, הוא יחזור לפרוח שוב. או שלא. זה מהניסיון שלי. עכשיו נניח שמילאתם אחר ההוראות, גידלתם סחלב מדוגם, אחרי חודשיים או שלושה מגיע הרגע בלתי נמנע, חלק ממחזוריות החיים, שבו הסחלב שלכם השאיר את הפרחים שלו, וכעת אתם מגדלים מקל עם דרישות. או שאתם רוצים לצאת לחופש ומפחדים להשאיר את הסחלב לבד בודד בבית. בדיוק בשביל זה קיים פנסיון לסחלבים. לאה ויינשטיין מנהלת ארבל סחלבים, שמחזיקה בתוך ארבל סחלבים גם פנסיון לסחלבים. באיזה מצב בעצם אנשים באים לפנסיון שלך ואומרים, קחי את הסחלב? כל זה התחיל במקרה. אני מגדלת סחלבים בכפר אס, ואנשים התחילו לבקש שבזמן שהם נוסעים, אולי שאני אשמור להם בינתיים על הסחלב. כשנוסעים לחול. בהתחלה נהניתי ברצון, לא הייתה בעיה, אבל כנראה שזה עבר מפה לאוזן, ויותר ויותר אנשים התחילו לבקש שאני אשמור להם על הסחלבים. אז כדי למנוע את זה, אמרתי, טוב, אני אקח כסף, אני אגבי כסף, ואנשים יחזיקו עם זה. כדי לדלל את הפניות. אבל לא, אנשים התחילו להביא לי. אז אמרתי, טוב, אני אעלה קצת את המחיר, בכל זאת אולי לא ירצו. נכון. לא, בכל זאת מביאים לי את הסחלבים, מה שהחלטתי למסור את זה. ואז התחלתי לרשום את בספר, ספר אורחים, ממש ספר אורחים, שאנשים מקבלים, כל צמח מקבל מספר, כאילו מספר חדר. את השם, את הטלפון. עכשיו, ברגע שמתחיל לפרוח, אז אני מתקשרת לאנשים שיבואו לקחת את הסחלב. את אומרת, יש פה עוד סוג של לקוחות. יש אנשים שנוסעים לחול או לחופשה, משאירים אצלך את הסחלב, ויש אנשים שאין להם סבלנות לתקופה שבה הסחלב לא פורח, אז הם שמים בפנסיון, אומרים, תודי כשזה יהיה יפה. כן, כן. אפשר עם ילדים? את גם מקבלת? אבל לא הכל ורוד בחממה של לאה בכפר הס. יש גם רגעים קשים. לפעמים צריכים לשקם את הסחלב. אז יש כאלה שאומרים לי, דוקטור לסחלבים.
יש סחלבים שמרגישים לא טוב, אז מביאים אותם אלייך ואת צריכה לתת דיאגנוזה? כן, משהו כזה. יש סחלב שאת לא מקבלת? יש סחלב שמביאים לך לפנסיון ואת אומרת, זה גדול עליי? זה לא בשבילי? כן, יש סחלבים שבמצב מאוד מאוד לא טוב, ונגיד אם אין להם בכלל שורשים. אין יותר מה לעשות. או שמביאים כאלה שאין להם בכלל עלים. אז קשה לשקם כשאין להם עלים. קרה לא עלינו שבזמן שהסחלב בפנסיון אצלך, חלילה לא באשמתכם, קרה גרוע מכל, וצריך להודיע לבעלים שאין... כן, כן. זה קורה. זאת אומרת, אני פחות או יותר יכולה לדעת אם יש אפשרות לשקם. אז קורה לי מקרים שאני אומרת לאנשים, הסחלב הזה לא נראה לי שיוכל להשתקם. ואנשים מבקשים בכל זאת, הם מתחברים אל הסחלב, יש להם איזשהו קשר רגשי אל הסחלב. אז מבקשים בכל זאת שאני אשקם. אז זה קורה שזהו, שזה לא הצליח, ואני צריכה להודיע שלמרות כל המאמצים, לא הצלחתי לשקם. זה ממש דורש ממך המון יכולות, את ממש פסיכולוגית של התחום. קצת, אני אתן לך דוגמה למשל. כן. אנשים מבקשים, הם לא רק משאירים לי, הם רוצים לראות מה אני עושה עם הסחלב. שמו לך מצלמות? וואי, זה יכול להיות רעיון. כמו בגנים. לא חשבתי על זה. לא, אבל לפעמים אז נגיד אני צריכה לחתוך את הענף פריחה, זה כבר עשה את שלו, ויצא ענף חדש, ואנשים פתאום נכנסים ללחץ, זה מה עשית, מה חתך? כאילו שחתכתי את הזרוע למישהו. ברית מילה. אני אומרת לאנשים, זה כאילו שעשיתי תספורת. לא סתם לאה משמשת גם כפסיכולוגית בתחום הסחלבים. יש אנשים חובבי סחלבים כמו נדב אבוקסיס שנמשכים לקשרים מסוכנים והרסניים עם צמחים. נדב, אני פניתי אליך בגלל העניין עם הסחלבים, אבל אז הסתבר שאתה בכלל בתחום האתגרי, אתה דני קושמרו של תחום הציצות. אתה מחזיק בבית צמח טורף? תסביר. כי כל מה שאמרת על הסחלב, נאמר לי על הצמח הטורף, ככה, ההשקיה של הצמח הטורף שמחזיק המון זמן, המון זמן. זה מה שאומר עליך. למה קוראים לו צמח טורף? מה הוא טורף? זה מדהים, מדהים. הוא טורף, מעבר לאצבעות של הילדים שלי שהוא טרף, אבל הוא טורף יתושים, זבובים, תקשיבי. הוא צוגר על היתוש עד שהיתוש מת. זה עובד? בחיי אני משבע עובד. עכשיו, הילדים נגעלים מזה, כי מה שקורה הוא, יש לו דבק, יודעת שיש לו מין, יש לו כמו מין חומר שנדבק. וזהו, ואז אני פשוט מוריד את זה עם היד, הילדים מאוד נגעלים. אני לא רוצה להתערב, אבל ילדים אוהבים לאכול חול, ללקק חתול, למרוח את הפרצוף שלהם בקוטג', לחבק את המדרגות הנאות בקניון, כאילו החיים שלהם תלויים בזה. אם הגעת למצב שבו הם נגעלים ממך, בעיה. לאה, אנשים סבירים מאוד, שפויים כמו נדב, ממש מחוברים לסחלבים. את יכולה להבין למה דווקא סחלב? יש לו מין מעמד מיוחד. קודם כל, זה מחזיק הרבה זמן. זה פרח סקסי. זה פרח מאוד סקסי. החלק הפנימי של הסחלב נראה ממש כמו עבר מין של אישה. ויש סחלבים שמהשורשים עושים במיוחד בטורקיה. עושים איזה משקה שטוענים שמגביר את כוח הגברה. יש קשר למשקה, לסחלב? כן, בדיוק. הסחלב זה מהשורשים של הטורקים. אני מדברת על הסחלב האמיתי, כן? זה מהשורשים. יש אפילו שומרים שהמילה אורקיס ביוונית, הפירוש זה אשכים. השורשים האלה, יש להם צורה של אשכים. מעניין. רק שאשכים פחות רגישים מסחלבים ועושים פחות עניין מרוח או משמש ישירה. אז הנה מה שלמדתי עד עכשיו. למקם את הסחלב במקום מואר בבית, אבל לא תחת שמש ישירה. להרחיק ממזגנים או מרוח סחלבים, שונאים את זה. לקנות דשן ייעודי לסחלבים ולדשן כל שבועיים או שלושה.
כשפרח נושר לחכות שענף יתייבש לגמרי, לא ירוק בכלל, ואז עם מספריים או מזמרה, כאילו יש לכם מזמרה, לחתוך קצת מעל המפרק. לא לשכוח להשקות כל שבוע או שבועיים תחת הברז ולנקז טוב טוב את העודפים. אפשר לא חובה במים מזוקקים או במים מהמזגן. טריק של נמרוד מאייגרדן, בקיץ אפשר להשקות את הסחלב עם קוביות קרח. זה אם אתם מרגישים שצריך לפלפל קצת את היחסים. לאה, יש לך טיפ אחרון בשבילי? אנשים אומרים מה לעשות, תדברו איתו. אין יותר מדי מה לעשות. מה, רק... לדבר איתו? כן. זה עובד לדבר איתו מניסיונך? אנשים אומרים לי שמדברים עם הסחלב. אז זה מצחיק, אבל אנשים אומרים לי שמדברים. צריך להגיד לו מסרים מעצימים, שלא יהיה קשר מחליש. תגיד, נדב, נפשית לסיום, נפשית, זה דבר שאתה ממליץ לי ליפול בעציצים? וואו, ממש. הצבע האהוב עליי הוא ירוק. אני מפוצץ בירוק. אני קולט תוך כדי שכנראה לא סתם. אני מאוד אוהב את הירוק הזה, עושה לי טוב בעיניים. אתה גם אחרי הקורונה, אתה ממשיך להסתובב עם תו ירוק בשביל הכיף שלך. אהבתי שאמרת אחרי הקורונה, כאילו את חושבת... כאילו זה ייגמר אי פעם. אתם הייתם על איך להיות מושלמים מבית עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. אם יש לכם חבר או חברה שמתקשים ביחסים עם סחלב, תשלחו להם את הפרק. העורכת והמפיקה היא נועה בין, עורך הסאונד הוא גיא דוד. תודה לנדב אבוקסיס, ללאה ויינשטיין ולנמרוד עורף. אם גם לכם יש משהו שאתם רוצים להיות מושלמים בו ואתם לא בדיוק יודעים איך, כתבו לנו לדף הפייסבוק של עוד יותר, באלף במילה אחת, ונשתדל לסגור לכם את הפינה. לכל הפרקים של איך להיות מושלמים אתם יכולים להאזין בפלטפורמה שאתם מאזינים בה עכשיו, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט ובשאר הפלטפורמות. אנחנו גם ביוטיוב מוזמנים לעשות סאבסקרייב להתראה על פרקים חדשים. רק אתמול נחשפתי, הבובה מומו, הבובה מומו הרוצחת. שמעת על דבר הזה? הבובה מומו הרוצחת? תשני עכשיו. נשמע מוסכניק, מוסכניק, נקמן. רוצח אותך בקרבורטור. יואו, אני בשוק. מצאת? וואו, פתחו לי את זה פה, היא מבעיטה. כן, זה ה... זרוק אותה לצמח הטורף, זה צ'אקי בבת. נכון, זה צ'אקי שמרוויחה 30% פחות. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל.